גורש ממנה ועבר לתיכון חדש בתל אביב. מהנחל שאליו התגייס לא גרשו אותו, גם לא מקיבוץ עין גדי שהוא היה במקימיו, אפילו לא מהאוניברסיטה העברית בירושלים, שבה הוא למד פילוסופיה, ספרות עברית וכללית וקבלה. הוא החל לפרסם טורים, מאמרים, שירים ומכתבים בעיתונים שונים. הרומן שלו, המחצבה, זכה להצלחה מסחרית. בהמשך איבד אותו למחזה שהועלה על הבמה, ואחר כך גם עובד לסרט עם אורי גבריאל, ססון גבאי וחנה אזולאי הספרי, שאותו ביים רוני מיליו. לא מעט מהדי שלך, מכתב איתי חינם מאת סופר נידח, הופיע בקביעות פעמיים בשבוע, והוא בא, אם אני לא טועה, במקום הספרים שאתה כמעט כבר לא כותב. אני רוצה לשאול אותך, בתור שאלה הראשונה, מה הסיבה לדילול הזה אחרי השפע הגדול מאוד של ספרים שכתבת, ולמה סופר נידח? אבל קודם כמה הערות, שלום לכולם. סבא שלי היה יהודה רב ממייסדי פתח תקווה, ואסתר היא ביתו, דודתי, ולא אשתו של אלעזר רב, סליחה על התיקון. אני מעולם לא למדתי ספרות עברית באוניברסיטה, הספיק לי בתיכון חדש. ויעקב... אה, בגלל שגרשו אותך לא למדת ספרות. לא, גרשו אותי מגימנסיה אחד העם, אבל זה לא הפריע ליהושע כנס, למשל, לסיים בהצלחה את גימנסיה אחד העם, לא הפריע לאיכות הספרותית שלו, אבל אני סיימתי את תיכון חדש בתל אביב, ואחרי המורים שהיו לי שם, לא, בתוך עיקרון לא הלכתי ללמוד ספרות באוניברסיטה, כדי לכתוב לאנשים ולא לחוקרים. אוקיי. תודה. עכשיו, למה התחלתי עם המכתב האיטי? זה היה לפני כ-9 שנים. הייתי נוהג, מאז שמשתמשים באינטרנט, לשלוח הרבה מכתבים ומאמרים לחוג ידידים רחב. ולפעמים גם מכתבים, היינו חוץ לארץ, אז אותו מכתב הייתי שולח לכמה אנשים, כי זה היה מין דיווח. ואז החלטתי למה לא לעשות בתפוצה כזאת גדולה יותר מכתב כללי. והיה מצב שאחד הרומנים שלי, חנות הבשר שלי, לא כל כך הצליח, היה לי סטור. אז נתתי מודעה בארץ בספרים שכל מי שרוצה יקבל אותו חינם. שלחתי לי איזה 200 איש את הספר, אף אחד לא נהנה ממנו, אבל זה היה מאגר כתובות ראשון שהיה לי פלוס שלי, וכך התחלתי את המכתב איתי בעין לאיזה 400 איש, והיום זה 2,500 כבר, וכל הזמן מבקשים עוד ועוד. הדבר החשוב ביותר, שאני לא יכול להגיד שהמצאתי, אבל זה לא אתר. אני חושב שאם סופר בונה אתר, אז הוא כמו מקבץ נדבות, יושב ומחכה שמישהו יזרוק לו פרוטה. אצלי זה מכתב, פעמיים בשבוע הוא נשלח אישית בתור אימייל ל-2,500 קוראים. ובכך, אם בבוקר כשהתגלחתי כתבתי שיר, בגודים זה שיר גס, אז בערב הוא כבר נשלח ל-2,500 קוראים. זו הרגשה נפלאה שאני לא תלוי לא במול ולא בחנויות הספרים, זה קשר ישיר לקורא. אבל אתה תלוי בגילוח. במה? אתה תלוי בגילוח, אתה אומר שאתה לא שולח את זה אלא אחרי שהתגלחת. לא, התגלה, כן, זו השעה הכי טובה ביממה, שעולים לי רעיונות. למה זה שאני נידח? רגע, למה אבל זה השעה הזאת, שאני רואה מישהו מוכר בראי ויותר נעים לי לשוחח. הוא לא הולך ומשתנה עם הזמן? לא, כן, בעיניי לא, אבל כנראה כלפי חוץ כן. למה נידח? כי לצערי זה מצבי בספרות העברית. היום. והיום, מה אתה אוהב לכתוב יותר, ספרים או שירה? שירה אני כבר לא כותב, תודה לאל, אני כבר אין לי מצוקות מהסוג שמוליד שירים. אתה כתבת רק שירי מצוקה? כן. באמת? אפשר לשמוע כמה דוגמאות? אני אחר כך אקרא מהשירים שלי. עכשיו, לא אחר כך. לא, רציתי אבל להתחיל בשיר שמח. אז כתבת גם שירים שמחים. לא, זה לילדים. לילדים בשיר שמח. אני כותב. אתה מלא הפתעות. השלושה השירים הראשונים שלך לקוחים מהספר יעזרה אלוהים לפנות בוקר. שזה בעצם ציטוט מתהילים. כן, כן, זה פסוק. אוקיי.
אבל אם נתחיל... זה תמונה שלך אם אתה לא מזהה. כן, כן, לא, אני מסתכל כי הכינו צילום של השירים והם הכינו אותם לפי הסדר שאמרתי שאני אקרא אותם, ובאמת הראשון הוא השיר לילדים, אחות קטנה. הוא כבר נמצא מאחוריך. לא. הוא מבוסס על סיפור אמיתי. לא כל מה שכתבתי מבוסס על סיפור אמיתי, אבל זה מבוסס על סיפור אמיתי. ולילדות האלה כבר יש ילדים שאני כותב עליהם פה. יש ילדה, קוראים לה טל, יפת עיניים וטלטל. ולטל אחות לימור, קטנטנה, צריך לשמור על לימור שלא תיפול ולא תאכל וגם יכול ולא תשתה לך חמיצה מקד פרחים במציצה ולא תפיל איזה הציץ ולשמשה שלא תרביץ פן את ידה לימור תפצע איי, ולכן שמירה לה נחוצה והמשמר מוטל על טל וזה מרגיז אותה בכלל מדוע זה צריך אחות יותר טוב כמה שפחות בבית שימוש יורדים המים, לוקחים את קקי ובינתיים, אפשר לשאול וגם לחקור, אולי ייקחו גם את לימור? ואם אפשר, רואי אימא, אימא, הקטנה לדחוף שם פנימה, וללחוץ על הכפתור, רק לא לראות עוד את לימור. אבל אימא לא מרשה. אימא, את כזאת טיפשה, את לימור את אוהבת, ועליי אינך חושבת. באמת? לא, רק בצחוק. תינוקת מותק, לא לזרוק. נושקים אותה וגם משמוש, ורק לקקי בית שימוש. השירים לא הצליחו לפעול את הפעולה הזאת. היית צריך לכתוב שירים חלשים? לא, מאז אני נשוי...